קודם כל אני רוצה לפתוח את השיעור בהתנצלות על על החיסרון שהחסרתי ונפקד מקומי שבוע שעבר. ממש ברגע האחרון טסתי לניו יורק, עשיתי שם שיעורים ואחרי זה טסתי למיאמי. אז תמיד אם אני טס לארצות הברית, אז כבר על הדרך אני מגיע למיאמי, ואני דורש להם גם שם הדרשות, וברוך השם היה חיזוק מאוד יפה. אז לא קיפחתי אתכם, עמדתי פה יום שני לפני הטיסה ותליתי שלטים. אז רציתי לעשות את זה גם במוסיוף, אבל הגבאי לא הסכים. אמר לי, יד רבה, שיבואו אנשים בשבילך וישארו בשביל מישהו אחר. העיקר שלא ילכו הביתה. אז כיבדתי את רצונו ולא תליתי שם שלטים, אבל פה תליתי כדי להודיע על חסרוני, ואני בדרך כלל לא עושה דברים כאלה, אלא אם כן זה מקרים חריגים ויוצא דופן, כי בדרך כלל אני מנסה לארגן את הדרשות שלי בחוץ לארץ, מאחרי היום שלישי בלילה עד יום שלישי בבוקר לשבוע הבא. אז שבוע שעבר זה לא יצא, וגם לא יצא לי כל כך להודיע לפני השיעור, אז קבלו התנצלותי. מה גם שהיום רק נחתתי ואת השיעור כתבתי ממש על המטוס עם ילדים צורחים מימין ומשמאל. זה לא היה פשוט כל כך, ומה נעשה? כנראה שנגזר עליי לטוס במחלוקת אקונומיק. אף פעם לא בפרסט קלאס, לא בעסקים. אני כנראה אקונומיקה, אז אני צריך לסבול את כל מה שהולך שם ולכתוב לכם דרשות, אז אני מקווה שהדרשה תצא טוב כמה שאפשר. בכל מקרה, לפני שבועיים אנחנו התעסקנו בעניין הזה של יציאה מגיהנם, וכבר הקדשנו שלושה שיעורים על הסוגיה הזאת, מה קורה מיד אחרי 12 חודש, ולא דיברנו בארוכה שמשפט רשעים בגיהנם 12 חודש, וסייגנו את הדברים באורך, כבר תחנו אותם מכל הזוויות וכל הכיוונים, בעניין זה שאחרי 12 חודש נשמת הרשע יוצאת מגיהנם. ושבוע שעבר ולפני שבועיים עסקנו בסוגיה המורכבת הזאת, מה קורה אחרי 12 חודש. אז בהנחה ש12 חודש זה באמת 12 חודש, וגם אם תגיד שזה לא באמת 12 חודש, אלא זה רק שם של מקום, ויש תקופה שהיא נקראת, והיא תקופה אחרת ומשתנה לגיהנם, כל רשע ורשע לפי מה שהוא, אז עדיין זה שייך, מה קורה אחרי אותה תקופה? אז בן למנדה אמר 12 חודש, בן למנדה אמר יותר, מה קורה אם נשמת הרשע אחרי שהוא יוצא מגיהנם? אז הבאנו כמה אופציות, האופציה של הדרך הירוקה הייתה, שהוא פשוט עולה לגן עדן, ונגמר, נכנס לגן עדן. רבי אברהם, אז אולי אני רק מזכיר לכם תזכורות, כיוון ששבוע שעבר לא היה שיעור, אז החומר עדיין יכול להיות קצת דהה, אצלכם ונשכח ופרח, אז אני רק מזכיר, וגם לטובת אלה שלא היו, כי הרבה פרצופים חדשים יש פה, אז אני לא יודע אם התעדכנו בשיעורים הקודמים. בכל מקרה בקצרה, רבי אברהם אז אולי מסביר שאחרי שבן אדם שעה את הזמן הקצוב לו, לפי מה שגזר עליו הבית דין העליון בשמיים, וסבל את כל המתקנים בגיהנם לפי מה שהושט עליו שמה בעליונים, אז הוא יוצא מגיהנם, וכאן יש לפניו שתי דרכים לפניי, ואיני יודע באיזה מוליכין אותי. הדרך הראשונה היא כמובן דרך המלך, שהוא עולה לגן עדן ושמה מקבל את שכרו. יש מי שרצה לבאר שברגע שהוא מגיע לגן עדן, הוא נעשה אפר תחת כפות רגלי הצדיקים, אם הוא לא צדיק. זאת אומרת, הוא לא הופך להיות אפר, אלא כל הפשט שהוא מקבל את הגן עדן שלו, והגן עדן שלו ביחס לצדיקים זה כאילו נקרא אפר. נגיד, אני ואתה הולכים לבית מלון, אני הולך חולדה פסטוריה, אתה הולך לקיסר פה או שפרימה פלס, אז זה נקרא אפר תחת כפות רגליי. מה, אני בוולדוף אסטוריה, אתה בפרימה פלס. אז, זה כבר גן עדן משה רבנו אוריינת. בכל מקרה, זה מה שנקרא, זה מה שאמרו, אפר תחת כפות רגלי הצדיקים. הכוונה, הוא לא הופך להיות אפר, אלא ביחס למה שהצדיק מקבל, זה נקרא אפר. זה הכל בתורת היחסיות שהרשש תמיד משתית עליה את כל החידושים שלו בנהר שלום. בכל מקרה, זה הרעיון בגדול, מה קורה באופן אחד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן.
זה אופן אחד, האופן הראשון שהוא נכנס לגן עדן, ואז הוא מקבל את הגן עדן הראוי לו. עכשיו, רבי אברהם אזולאי הדגיש שברגע שהוא נכנס לגן עדן, אז כיוון שהוא סבל כל כך הרבה חודשים, או למאן דאמר שנים בגיהינם, ונכבט ונשרף, וטבע בצוער רותחת או בזרע רותח, ותלו אותו, ובקיצור, מכל זווית הוא קיבל את המכות שלו, אז הנשמה יוצאת מהגן עדן יפה ונקייה, אבל היא פצועה ומדממת. ולכן כשהוא ייכנס לגן עדן, הקדוש ברוך הוא יזריח עליו את השמש בגן עדן, וגם בזה יהיה לו צער גדול על ידי השמש הזאת, שמש צדקה ומרפא בכנפיה, והיא תרפא אותו, הרפואה הזאת תכאב לו, אחרי שהוא יגמור עם זה הוא יקבל לבוש. עכשיו הרבי יהודה פתיה כותב מפורש בבית דין העליון אתה כבר תדע לאן אתה הולך. איך? אתה תראה איזה בגד מביאים לך. אם מביאים לך בגד לבן, אתה הולך גן עדן. אם מביאים לך בגד תחלת, אתה הולך גיהנם. למה תחלת? מה קרה? מה זה פה האסירים של גיהנם? יש להם צבעים בתחלת? הוא אומר תחלת רמז לשכינה שהיא מחלה, וצריך לחלות את כל, את כל הזוהמה שעליו. היא מקבלת בגד תחלת, הולך לגיהנם. עכשיו, בדרך לגיהנם יש בגד אחר, בגיהנם יש דרך אחר, בבגד אחר. כשהוא יוצא מגיהנם, בדרך לגן עדן מקבל בגד אחר, וכשנכנס לגן עדן בגד אחר. זאת אומרת, כל הבגדים משתנים, הכל בהתאם להם מציאות שהוא צריך לסבול אותה, וכבר הבאתי את המשל עם חליפת חלל או חליפת צלילה, שאדם עולה לחלל הוא צריך חליפה שתיתן לו לסבול את המציאות שם, או להבדיל חליפת צלילה, כשהוא יורד למצולות ים, הוא צריך חליפה שתעזור לו לסבול שם. ולכן כיוון שאנחנו מוצאים מציאויות שונות, במדרגות שונות, בתנאים שונים, בהכרח שצריך גם בגדים שונים. ולכן כל מציאות דורשת בגד שונה, וכנראה שגם הוא עדין בגן עדן. וזה לא כנראה, אנחנו מוצאים את זה בגן עדן, שלא כל הבגדים בגן עדן שווים, יש אחד יש לו בגד יותר יפה, יש אחד בגד פחות יפה, והכל לפי הבגד שלו, ככה הוא מקבל את התענוג בגן עדן. דברים פשוטים, הערכנו בהם בעבר. בכל מקרה, זה האופן הראשון, וזה דרך המלך שיצעד בה, מי שסיים את את הדין בגיהנם, עולה לגן עדן, ושם מקבל את הדין על ידי השמש שמרפא אותו, ואחר כך הוא נמצא שם ומקבל את שכרו. רק להדגיש ולדקדק עוד הפעם. כל רבותינו המקובלים מסכימים לזה, וזה לא חולק, אין כאן מחלוקת, שגן עדן זה לא השכר. גן עדן זה רק החדר המתנה לקראת השכר. השכר זה עולם התחייה, ויש מי שאומר שאפילו עולם התחייה זה לא השכר, אלא עולם הבא זה השכר. עכשיו יש מחלוקת רמב"ן, וכל רבותינו המקובלים, מה יהיה באחרי עולם התחייה? האם יישארו עם הגוף לנצח נצחים, או האם ימותו עוד הפעם, ואז יעלו למעלה, ואז העולם הזה ייגמר, וזה יהיה העולם הבא, למעלה רוחני, או העולם הזה משותף עם העולם הבא, והרמב"ן יש לו השגות קשות מאוד על הרמב"ם. מה פתאום אתה אומר שימותו? כי לשיטת הרמב"ן בספר שלו, פירוש המשניות על פרק חלק בהקדמה, הוא כותב שם שימלוך מלך המשיח וימות, וימלוך בנו תחתיו, וימות וימלוך בנו תחתיו. אז מה ההבדל בין הימים האלה לימים ההם? הרי גם עכשיו מתים, גם אז מתים. אז הוא אמר, קודם כל יש אומרים שיעבוד מלכויות, י' ז' ברכות, ויש אומרים שהימים יתארכו. זאת אומרת, היום כמה ימים יש נותנו בהם? 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה? היום עם כל הטכנולוגיה אולי 80 שנה, 90 שנה, קצת אוכלת החיים התארכה. בפרט אנחנו מוצאים עכשיו שאין מלחמות בעולם, אז יש פיצוץ אוכלוסין, כי על כל 9 שניות, כל 9 שניות בעולם, 5 אנשים נולדים ו4 מתים. מה שגורם לפיצוץ אוכלוסין. עוד מעט תהיה מלחמה בעולם, ואז כל הערבים מסתלקו וימותו, ואז יהיה מקום, ברוך השם, ופרצת ימה וקדמה. אבל עד שזה יקרה, עדיין תוחלת החיים התארכה, ולכן מקסימום בן אדם חי, אני יודע מה, 90, 100 שנה, לא יותר מזה, לא יותר מזה. פעם נתתי ביום העצמאות דרשה בקריית מלאכי, ואמר לי איזה אחד שהסבא שלו בגיל 100 צמח לו שיניים. אז כנראה שחדש כנשר נאורייכי, לא מאמין שזה שיניים, כנראה שזה העצם, מרוב הגיל והזמן היא כבר התארכה, אבל זה לא ממש שיניים חזקות, הוא לא יכול לאכול בשר בקר. יהיה איך שיהיה, כותב הרמב״ם, שהנער בן 100 שנה ימות. זה מה שיהיה אז בתחיית המתים. אז הרמב״ן מתקיף אותו. אז מה יהיה? אז ימותו ויחיו, ויחיו, ואז מה? מה ההבדל בין אז לעכשיו?
אז יש ביניהם פלפול דברים, הוא אומר, אם יחיו כל הזמן עם גופים, אז למה יש מעיים? בשביל מה יצטרכו את המעיים? למה יצטרכו את הכלי הרבייה? כבר לא יהיה פרייה ורבייה. כי בשלב הראשון של הגאולה, מיד אחרי כן יהיה פרייה ורבייה. כי יש נשמות שעדיין צריך להביא אותן, והן תבועות עמוק בתוך הקליפה. גם על זה אנחנו נעשה שיעורים ונסביר לכם את כל הסוגים של הנשמות שיש. אבל יש נשמות שאפשר להביא אותן רק אחרי ביאת משיח. מה תעשה? אז חייב להגיד שיהיה פרייה ורבייה. אבל בשלב האחרון של הגאולה, אחר כך, כבר יפסיק הפרייה ורבייה. בכל מקרה מחלוקת תאומית בין הרמב״ם לרמב״ן. נעריך בה, בעזרת השם, כשנגמור עם כף הקלע. מקווה בשיעורים הבאים אנחנו נתעסק בכף הקלע. ונגמור עם צרור החיים, שזה התענוג העליון שיש עכשיו בזמן הזה. אחרי כף הקלע, אחרי צרור החיים, אנחנו נעבור למרכבה הבאה שלנו, ונרכב על מרכבה חדשה, ושם נטפל בעניין גוג ומגוג ותחיית המתים ומה עתיד להיות פה בעולם ומלך המשיח והשלבים שיהיו ושתי משיחים עד לאלף השביעי, שמינית, תשיעי, עשירי ונצח, כמו שמביא הרמח"ל. אבל עוד חזון למועד, יש לנו עוד הרבה מה ללמוד לפני זה. בכל מקרה, רבי אברהם אזולאי כותב שזה הדרך הראשונה, אני רק עושה חזרות עוד הפעם, זה הדרך הראשונה, גומר את גיהנם, נכנס לגן עדן. גם בדרך לגן עדן דיברנו מי בא להציל אותו, כמה זמן הוא נמצא, אם זה מחצי השבוע שנגמר לו, האם כל השבוע, וזו סוגיה כבר נכבדה שהתעסקנו בה. דרך שנייה, הוא לא הולך אחרי הגיהנם לגן עדן, הוא הולך לגלגול. אז הסברנו שהגלגולים שהוא מתגלגל, זה יכול להיות בכל הדחצם, כולל רוחות. הרי כשאנחנו אומרים גלגול בדומם חי צומח מדבר, אף אחד לא דיבר על בן אדם. בן אדם זה משהו אחר, זה עוד גלגול, זה סנריו אחר. אבל כשאנחנו אומרים מתגלגל בבן אדם, מדובר פה על גלגול של גלגולים של כף הקלע, ומדובר על גלגול בתוך בן אדם, היינו דיבוק. כשנגיע לכף הקלע, שזה אני מאמין אולי עוד שבוע, שבועיים, נגיע לכף הקלע, נסביר לכם בדיוק את כל המציאות הזאת של הדיבוקים, ואיך מתתקנים ואיך מתקנים, ואז אתם תבינו מה זה גלגול במדבר שאמרו. הרבה פעמים שלא תטעו, ברבנו הרי אנחנו מוצאים שהוא קורא לגלגולים כף הקלע. אבל זה לא הכף הקלע שאנחנו מכירים. יש את העונש כף הקלע, ולפעמים המושגים מתחלפים גם כאן, והוא קורא לזה כף הקלע. זה דרך אחרת מה קורה לו מיד אחרי שהוא יוצא מגיהנם. הולך כף הקלע, מתגלגל עוד הפעם, ועוד הפעם חוזר חלילה כל הסוגיה. עד כאן ברור? זה מה שהסברנו באופן כללי. עכשיו, כשהוא יצא מגיהנם, הוא הולך לראות את אברהם אבינו. עכשיו, יש מי שאומר לא, כשהוא ייכנס לגן עדן, הוא הולך לראות את אברהם אבינו. ולמה? כי הגמרא במסכת עירובין בדף י"ט עמוד א', הגמרא אומרת שם על הפסוק עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתו גם ברכות יעטם מורה. אמר רבי יהושע בן לוי, גיהנם, כשהוא יצא מגיהנם, יראה את אברהם אבינו, ויש אומרים שהוא יצא, הוא ייכנס לגיהנם, הוא יראה את אברהם אבינו. אברהם יושב בפתח גיהנם. מה עושה שם אברהם אבינו בפתח גיהנם? אז הגמרא אומרת על הפסוק עוברי בעמק הבכה, עוברי, אלו שעוברים על רצונו של הקדוש ברוך הוא, בעמק מעמיקים להם את גיהנם. זאת אומרת, יש גיהנם סטנדרט ויש אפגרייד, לעשות עוד. דוגמה, היה מדבר דברים רעים, כתוב שמה שוחה עמוקה על פי זרות. אמרה הגמרא, פה שמדבר דברים זרים, חופרים לו שמה חושה, שוחה, חושה. אותו דבר, חושה עמוקה על פי זרות, מביאים את הדחפורים ואת הטרקטורים ומעמיקים לו את גיהנם. עוברי בעמק, מעמיקים לו גיהנם, בעמק הבכה, אומרת הגמרא שם, מה שהרשעים כל כך מצטערים עד שמורידים דמעות כמו מעיין של שיטין. עכשיו, מה זה מעיין של שיטין? יש בזה מחלוקת רשי, תוספות ומרשה, אני לא נכנס, שתראו את הספר אתם תראו את זה. בפשט הגדול רשי כותב שהיו כמו שתי חורים במזבח בבית המקדש, והיו שופכים שם את הניסוח המים, אז ממילא היה יורד משם המים, היה בקילוח. למה? כי החורים היו קטנים והיה הרבה מים. אז המים היו יורדים בקילוח, זה שיטין, כמו שתי שיטין שהיו במזבח, לרמוז לך שכשהם בוכים, הם בוכים בקילוח. זה לא פה דמעת תנין, שם דינה, פה זה קילוח, זה בלי סוף. כי במזבח היה את החורים האלה. דרך אגב, אם כבר הזכרנו את המזבח, אז לפני שבועיים הלכתי לכותל המערבי, וכשהגעתי לשם, יש שם, מישהו זיהה אותי, אז הוא הכניס אותי לאיזה מקום,
שיש שם משהו פלא, יש שם משהו חדש שהם עשו עכשיו בכותל, לא יודע, אולי זה הרבה זמן, אבל פעם ראשונה אני ראיתי. אז הוא זיהה אותי, אומר לי, הרב מאיר, בוא, תכנס. עכשיו מה, אני מאוד אוהב להיכנס לתוך הלפני ולפנים, מי לא אוהב? אז נכניס אותי, הושיב אותי על איזה כיסא, נתן לי משקפיים, ראיתם את זה? זה כמו משקפיים, לא משקפיים רגילות. עשו את זה, זה משקפיים ענקיות, גם בצדדים, בראייה מרחבית לוקח לך. ולקח, ושמו סרט, עכשיו שמו את הסרט במיוחד, אתה רואה בית המקדש, אתה מסתכל איפה שאתה רוצה, אתה רואה, אתה כאילו אתה שם. משהו מדהים, זה לא כל כך תלת מימד, כי בתלת למימד זה 3D, זה יוצא אליך, זה כמו ביורו דיסני, יוצא אליך הדמויות. ב-4D זה גם אתה מרגיש רוח, נגיד אם יש איזה כלב בסרט עושה אפצ'י, אתה מרגיש מים יורד עליך על הפנים, זה 4D, אבל הרגילר זה 3D, מה שאתה רואה דמויות יוצאות אליך, שם זה לא 4D ולא 3D, זה אתה רואה כאילו אתה שם. מה אני אגיד לכם, אתה לא יכול שלא לפקוט, אתה רואה את זה. אתה רואה את כל בית המקדש, אתה רואה את המזבח, אתה, איפה שאתה רוצה, אתה מסתכל, אתה כאילו אתה נמצא שם. משהו מדהים, אתם חייבים לנסות את זה. זה פשוט מדהים על הרעיון, זה מדהים, זה יפה, זה חוויה. קצת יקר, 30 שקל רבע שעה, זה 2 דקות דולר, 2 דקות, 2 שקל דקה, זה לא כזה זול, וגם חצי ראשון וחצי שני ככה מרחו. אז את העיקר העיקרים, זה לא היה, זה היה בית המקדש, אבל עדיין, זה חוויה בלתי נשכחת. אני בטוח שהם ישדרגו את הסרט ויערכו אותו עם הזמן, שיהיה להם יותר מבקרים, אז זה פשוט מקסים. אז חייב, מומלץ, בחום, לראות את זה. כדאי לקחת ממחטות אף, כי אי אפשר לא לפקוד. לראות את מה היה לנו, על זה היה דבה לבנו, על אלה חשכו עינינו, על הר ציון ששמם שואלים הלכו בו. אז כמה הפסדנו? בכל מקרה, זה מה שהגמרא אומרת, עוברי בעמק הבכה, מעיין של שיטים, במזבח היה 2 חורים, והיה כילוח של המים, מכאן יוצא הדמעות של הרשעים בגיהנם. אומרת הגמרא שם, ההוא זה מחייבי האישה, אתה בגין נעמתי אברהם אבינו, מה סיכלה הוא מקבל ההוא, שאברהם אבינו תופס אותם ולוקח אותם ומרים אותם, מגינם הוא מציל אותם, כדי שלא יסבלו דינים של גינם, בר מישראל שבא לגויה, דמשחר לתה ולא מבשקר, מבשקר בארמית, מכיר, ולא מבשקר לי, אברהם אבינו לא מכיר אותו, כי העורלה שלו נמשכת, אז הוא נשאר שם בגיהנם, ואברהם אבינו לא מציל אותו, וזה לא עולה מגיהנם. עכשיו, בתורת חיים כתב שם, שלמה דווקא אברהם מציל ולא יצחק ויעקב, מה אתם אומרים? אז קודם כל נכון, אני חושב, זה התירוץ השני שהוא כותב, זה כל כך מתבקש. בגלל שאברהם אבינו, חרות עמו הברית, מי הביא לנו את הברית מילה? מי הראשון שעשה? מסירות נפש היה לאברהם יותר מיצחק. כי נכון, שעל יצחק נאמר, כדי שידיד מכבטן, מה לי ידיד בידיד? אז יצחק אבינו נקרא ידיד, והוא הראשון של אמו ל8 ימים. אבל איך אפשר ליצחק אבינו לבוא ולהגיד שיצחק יותר גדול מאברהם? הרי יצחק נימול בגיל 8 ימים, אברהם בגיל זקן, כמעט 100 הוא היה, והוא נימול. אז למי מסירות נפש יותר גדולה? ברור לאברהם. אז כיוון שלאברהם היה מסירות נפש יותר גדולה, אז אברהם אבינו הוא זה שבא ומציל בזכות הברית מילה. אבל מי שבא לגויה, אין לו ברית מילה. העורלה שלו נמשכה. וכיוון שהעורלה שלו נמשכה, משאיר אותו שמה אברהם אבינו. זה פלא עצום. עכשיו, לפי זה, קודם כל, רציתי לתרץ בספר שלי מרכבות ארגמן על התורה, מה שכתוב, וימאן להתנחם, ויאמר כי ארד אל בני אבל שאולה. מי אמר את זה? יעקב אבינו אמר. ולמה הוא אמר את זה כי ירד אל בני אבל שאולה? באו בניו ובניותיו לנחמו, להגיד לו, אבא, לא נורא, הלך, תתנחם בילדים האחרים שיש לך, יש לך 11 ילדים ברוך השם, ויהיו עוד צדיקים וקדושים, מה אתה בצער? אז הוא, מה עשה אברהם, יעקב אבינו? וימאן להתנחם. והם קומו כל בניו ובנותיו לנחמו, ולא קיבל. אמר, כי ירד אל בני אבל שאולה. עכשיו, למה הוא אמר את המשפט הזה? תגיד, אני אתאבל. מה, הבן שלך בשאול? מה זה כי ירד? אז רשי פירש, נצנצה בו רוח הקודש, שתתגרה בו הדוב. עכשיו, מה, אשת פוטיפר הייתה כזאת שמנה? מה זה תתגרה בו הדוב?
אז כמובן שהזוהר מבאר שיצר הרע יש לו כל מיני שמות, לפעמים הוא זאב, לפעמים נחש, לפעמים נשר, כל השמות של הבעלי חיים טמאים. אז תתגרה בו הדוב, וכשיצר הרע בא בעריות, כותב הזוהר, זה דוב. אז תראה איזה יופי, חיברתי את ההקדמה הזאת של הזוהר עם הפירוש של רשי, תתגרה בו הדוב. כי רשי הוא לא כתב את זה מדעתו, הוא מביא מדרש שכותב תתגרה בו הדוב. טוב, עכשיו תבין שהבין יעקב אבינו ברוח הקודש שאם הוא נופל עם האשת פוטיפר הוא יורד לגיהנם, ואם הוא יורד לגיהנם אחרי שהוא היה עם גויה נמשכת עורלתו, אם נמשכת עורלתו אברהם אבינו לא יציל אותו, ולכן אומר יעקב כי ארד אל בני אבל שאולה, אני ארד להציל אותו משאול, כי אבא של הסבא לא יציל אותו, הוא יראה אותו, הוא לא יכיר אותו, לא ראה אותו אברהם אבינו, אם אברהם היה רואה אותו אולי פרוטקציה, זה הנכד שלי, הנין שלי, אני אציל אותו, אבל הוא לא ראה אותו, הוא לא מכיר, אברהם לא מכיר את יוסף, מה לאברהם ולא יוסף? אז ממילא אמר אני ארד אל בני אבל שאולה, אני אוריד אותו. אז כנראה שאברהם אבינו, כיוון שהוא היה לו מסירות נפש על מצוות מילה, והיה יושב כחום היום על, בפתח, בפרשת וירא, בהתחלה כתוב שמה. וירא אליו על אדוני בן עוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אז כנראה שכיוון שהוא ישב פתח האוהל כחום היום, בגלל המילה שלו, אז נתנו לו רשות לשבת פתח גיהנם כחום היום, שגיהנם הוא רותח והוא בוער את מבעיר את הרשעים ומעניש אותם, לכן זה הרעיון שאברהם אבינו נמצא שם והוא מציל אותם. אולי צריך לומר גם שאברהם מידת החסד, ומה יותר חסד מלהציל מישהו מגיהנם, אז דווקא אברהם יוציא אותם ולא מישהו אחר. בכל מקרה, הקשנו בעבר, ועכשיו בוא נראה את הזיכרון שלכם, אז בבקשה להתחדד. מה אברהם אבינו אין לו מה לעשות בגן עדן? מה, הוא לא רוצה להיות בגן עדן? הוא הולך לך לגיהנם, יושב שם, מחפש את מי להציל? אז נכון, כי אצל אליהו הנביא אנחנו מוצאים שכשהוא בא לכל ברית מילה הוא נענש והוא מפסיד. ואני כתבתי להשיג על מה שכתב הפרישה, יורד הרש סמכי סעיף קטן חפי, כותב הפרישה שעושים לאליהו הנביא כבוד כיוון שהוא קינה על הברית, עזבו בריתך בני ישראל, והוא היה קנאי על הברית, לכן השם עשה לו כבוד שעשו לו כיסא בכל ברית וברית. וזה הפך הזוהר, כי הזוהר כותב בצד ג' זוהר לך לך, שמענישים אותו כיוון שהוא כתרג על ישראל. אז אתה רואה שכל פעם שיש חידושים ברקיע הוא מפסיד אותם, והוא צריך לבוא למטה והוא מפסיד את זה. ועל אותו הקש, אני שואל אברהם אבינו, שהוא נמצא בפתח של גיהנם, הוא מפסיד כל פעם את החידושים בגן עדן. מה? אז מה קורה פה? איך אפשר לתרץ את זה? מה אתם רוצים? מה? הוא רצה מיוזמתו, אבל בסדר, מיוזמתו, אבל יהיה איך שיהיה, הוא מפסיד את החידושים בגן עדן. אתה אומר לא אכפת לאבא להפסיד את הנוחיות שלו רק להציל את הילדים שלו. בסדר, זה יפה, זה יפה בשביל הדרשות ככה והמוסר, אבל באמת, נו באמת, אברהם אבינו לא נמצא בגן עדן עכשיו, הוא נמצא בגיהנם, בפתח, מאז שנברא גיהנם, מאז שהוא נפטר, הוא רק יושב שמה, לא הלך קצת לביקורים, יש מסיבות לפעמים בגן עדן, הוא לא ביקר, מה יעשה? בחינה? עוד פעם התחלתם, אתם המקובלים עם הבחינות שלכם? בחינה. איי, איזה תירוצים, תירוצים שהרשע שלו חשב עליהם. הוא יהיה בגיהנם וירגיש תענוגים של גן עדן. סדס. בכל מקרה, שאלה, מה אני אגיד לכם, זה שאלה, אז אני אמרתי, וכך היה נראה לי ברור, אין לי הקדמות, ככה נראה לי אני הודעתי ברור. אברהם אבינו לא יורד לגיהנם, ואין לו זמן לזה, והוא נמצא בגן עדן, והוא לומד תורה, והוא אחד מארבעה רגליים של כיסא הכבוד, והוא נמצא שם עם יצחק, וכל הצדיקים בגן עדן, הוא לא יורד לגיהנם. אין, הוא לא שם. אבל הגמרא אומרת שהוא שם, מה אני אומר הוא לא שם? מידת החסד שנקראת אברהם אבינו בזכות אברהם אבינו הצדיק ששמר ברית מילה ואחרות עמו הברית וישב כחום היום פתח האוהל, היא יורדת להציל את הרשעים והיא נקראת על שם אברהם, אבל לא שאברהם יורד. ומה? זה אני חושב זה אמת,
כי איפה יש ראיה? אתם תראו גם שכתוב, ואדוני עבר בארץ מצרים בלילה ההוא, והיכה כל בכור מבכור פרעה יושב על כיסאו, בכור השבי אשר עבר את הבור. מה, הוויה ירד למטה? למה מה, הוא היה למעלה שהוא צריך לרדת למטה? למה יש לו מקום? יש מקום שהוא לא נמצא? היה למעלה ועכשיו יורד למטה ועובר בארץ מצרים, אז עכשיו עבר את הרחוב הזה, אז הוא לא ברחוב הזה? איזה דברים אלה? זה דברים בטלים, זה רק ילדים קטנים מדברים איתם בגן בצורה כזאת כדי לסבר להם את האוזן, לא תלמידי חכמים שמבינים עניין. אז תראו שאון קלוס פירש וממרה דהוויה ירד. הממרה, הציווי שהשם אמר ימות כל בכור, אז הציווי כאילו עבר והוא הרג כל בכור, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אין דבר כזה שהוא כאן ולא שם, שם ולא כאן. לכן יותר נראה לעניות דעתי שהמידה שנקראת אברהם אבינו מידת החסד, היא נמצאת למטה שמה והיא מצילה, ואברהם בכלל בגן עדן, וזכה אברהם אבינו שהיא נקראת על שמו. מה יש על זה? תראה איזה יופי, נגיד עכשיו יבנו בית כנסת, יקראו לבית כנסת מאיר אליהו, איזה כיף לי. אז כל פעם שזה, יזכרו אותי, למה לא? זה כל פעם על השם שלי. אברהם אבינו מידת החסד יורדת למטה, אז איך שהיא יורדת למטה? וכולם מדברים עליה שאברהם יושב בפתח גיהינם, ואברהם באברהם נקראת על שמו. להבדיל, יש גם דברים שרשעים נקראים על שמם, עוד סטדיון טדי. סטדיון טדי, על מה זה נקרא? על זהו, כל פעם שמשחקים שם בשבת, עושה לו הורדת נשמת, לא עילוי נשמת. מה, מה זה הבועה שלו? הבועה? מה זה הבועה? לא יודע, כשהם... אני אגיד לכם עוד הפעם, כדי לחדש חידושים אמיתיים בקבלה, צריך ללמוד הרבה. כשאתה לומד הרבה את הנושא הזה מכל הכיוונים, אז כשאתה שומע תירוץ, אתה צריך להגיד זה תירוץ טוב, כי זה מתיישב לי על הלב, כי דומה לזה חידש ההוא, ודומה לזה אמר ההוא, וקרוב לזה כתבו האם. חידוש כזה בבואה שלו, או נמצא בגיהנם ומרגיש כמו גן עדן, זה בוודאי שזה לא אמיתה של תורה, כי אין לנו הקדמות כאלה. ואתם תראו שכל מה שאני עושה איתכם בשיעורים האלה, שקלה וטריה ומביא קושיות ותירוצים, כל התירוצים שאני מביא מושתתים על דברי רבותינו. התירוצים עצמם זה לא המצאה שלי, אבל הקושייה מכאן והקושייה מכאן, ולפתוח את זה ולפתוח את הפלונטר, זה התירוץ שלנו. לכן בבואה של אברהם אבינו יורד למטה, ולא אברהם, נו, זה דוחק, מה תגיד, כמו אצל אסתר המלכה, שהבבואה שלה הלכה, אבל אצל אסתר זה הייתה שדה, אז מה, אברהם אבינו שלח את היצר הרע שלו להציל, כל כך לא מתיישב. מי שולח ניצוצות? אז ודאי שאם יש עכשיו 10 בריתות באותו יום, אז מה, אליהו הנביא יהיה בכל מקום? אולי כן, אולי כן. מה שאמר לכם איזה רב, ניצוץ שלו, ואני מכיר איזה רב גם מדבר ככה, שלח ניצוץ שלו, עליו חובת הראייה. כנראה שצריך להגיד שאם הגמרא אומרת במסכת ברכות שאליהו הנביא עושה בעפיפות, שארבע עפיפות, עלוי, לא עפיפה אחת, ארבע, מה שגמרא אומרת מלאך המוות באחד, גבריאל בשתיים וכו', בשעת המגפה מלאך המוות באחד, לא בשעת המגפה בשמונה, אתה רואה שאליהו הנביא הוא דמות רוחנית, הוא יכול להיות פה ופה ופה ובאותו רגע. הניצוצות שמתחלק נשמתו, זה עדיין עוד קצת צריך סינגור על זה, לא יודע. בכל מקרה רבותיי, בכל מקרה, במדבר קדמות מערכה א' אות נ' א', אמרנו גם, וזה הייתם צריכים לזכור, שדיברנו על זה, על היציאה מגיהנם, דיברנו מי מוציא אותו מגיהנם, תירוץ ראשון הבאנו אליהו הנביא, תירוץ שני הבאנו אשר בן יעקב, שנאמר מאשר שמנה לחמו, ומי שלומד משניות אשר בא ומציל אותו, ואיך? אשר לא נמצא בגן עדן? אשר לא נמצא בגן עדן? ומה לאשר ולמשניות בכלל? בואו. מלא אברהם אבינו ובריתות. הוא הביא את הברית, חרות עמו הברית, מסירות נפש, חום היום, טה-טה-טה. מה לאשר ולמשניות? מה, הוא למד משניות? אולי כן, אשר שמנה, אותיות משנה. אבל מה, איפה המשניות בכלל היו? המשניות היו אחרי 1500 שנה אחריו, מרבי. אז צריך להגיד שהם למדו משניות גם. אז כנראה שאשר היה לו איזה משהו מיוחד עם משנה, כי אין, הוא לא מקבל קרדיט סתם. אין סתם. זה כמו אל על. לא מביאים קרדיט סתם. תתמיד הרבה, תקבל נקודות. לא תתמיד, זה... תקבל נקודות שחורות.
לא, זה ככה זה עובד. אם יש לך קרדיט, אתה מקבל. אשר בן יעקב, שהוא זכה לעניין הזה, לא נראה לי שהוא יורד למטה להוציא אנשים מגיהינם אחרי שתם זמנם. אני חושב שהמידה הזאת שמוציאה את הרשעים מגיהינם, קוראים לה אשר בן יעקב. והיא זאת שהיא נוצרה בזכותו של אשר בן יעקב. למה? כנראה יש לו איזה קשר למשנה, לתלמוד תורה, יש לו איזה עניין. אז זה לא סתם פרפרת מאשר שמנה לחמו. למה אם תגיד זה סתם פרפרת, חצי עץ חיים אתה מוחק. למה עץ חיים כולו פרפראות כאלה, זה לא פרפראות. אבל אתה רואה שרבנו ארי כותב, אוזן זה שם אב דה סג, סג דה אק, סג אק דה מם, אק דה זה, תוריד את הזה, תחליף את האלף, תוסיף את היוד, יוצא לך גמטריה, גמטריה אחף, אותיות. כל הדברים האלה זה רק רמזים לדברים הרבה יותר עליונים ונשגבים. לכן גם שמנה אותיות משנה, זה לא סתם בגלל שיצא לי שמנה משנה, אלבשנו את אשר בן יעקב פה, שהוא ילך יציל אותם. זה לא ככה, בונה, זה לא אחים גרים פה. זה תורת אמת. אז אנחנו לפעמים עושים רמזים להשתית דברי קבלה שאנחנו מקובלים עליהם. לכן כיוון שאשר בן יעקב הוא זה שמציל אותם, אז הביאו את הרמז מאשר שמנה משנה. תירוץ אחר, וזה אולי מה שאופיר רצה לומר, בחינה אחרת, אולי צריך לתרץ שיש נפש רוח נשמה. והרוח והנשמה נמצאים בגן עדן, והנפש של אברהם אבינו נמצאת בפתח גיהינם. או הנפש של אשר בן יעקב יוצאת להציל אחרים. או הנפש של אליהו הנביא יורדת למטה. אבל אם תגיד שהנפש של אליהו הנביא והרוח והנשמה נמצאים בגן עדן, אז עדיין הוא לא מפסיד את הכל. והרי הזוהר אומר שזה באמת, באמת היה עונש. אז אולי צריך לחלק. אליהו הנביא, כל הנרן שלו יורד למטה, ולעומת זאת אצל אברהם ואצל אשר, הנפש שלהם בלבד. דוחק, גם זה בעיניי דוחק גדול, כי הנפש נמצאת על הקבר לעולם. וזה דרך אגב מה שהרבה פעמים אנשים באים שואלים אותי, הרב, אתה רוצה לבוא לעשות איתנו שבת בקברות צדיקים? עכשיו, זה יפה מאוד, אני מאוד מחמיא לי שאנשים מציעים לי שבת באומן חינם, אומר לי, אתה רק עולה על המטוס. הלוואי שיהיה לי זכות לטוס לאומן, למה לא? מה יש בזה? אני לא נגד אף אחד, אני אוהב את כל הרבנים וכולם, יונק מכולם, לומד את כולם. עוד לא זכיתי, בעזרת שם נזכה להגיע. יש לנו את אברהם אבינו, פתחו של גן עדן, יותר מזה, ואתה שם. נו באמת, עוד הפעם אתה עם הסברות של הרב פלוני? אמרתי כבר, בן אדם שאוהב עכשיו את רב נחמן, אתה תשלח אותו לאברהם אבינו, היה אלף פעם אצל אברהם אבינו. עכשיו הוא רוצה ללכת גם לשם, אתה תגיד לו לא ללכת. בכל מקרה, סוגי התכונה כבר, ותחנתי אותה בכתובים ובעל פה, פשוט שמותר לעזוב את ארץ ישראל בשביל קברות צדיקים. אולי ב-2040 אנחנו נגיע לשם לקברות צדיקים, עד שיהיה לי זמן קצת לסיים את כל מה שיש לי על השולחן, עסוקים. בכל מקרה, נגיד שמזמינים אותי, והזמינו אותי כמה פעמים לשבתות חתן. לחזק את כל הציבור וזה, ולהעביר להם שיעורים. עכשיו, השבתות חתן היה שבת חתן שהזמינו אותי לחברון. עכשיו, אתה בא לחברון, אתה לא תתפלל כל יום בבית כנסת שם. אתה תלך מערת המכפלה להתפלל. עד שאתה בא לחברון, לא תתפלל מערת המכפלה. זה כמו אחד שבא לירושלים לוולדוף אסטוריה ומתפלל במלון. מה, אתה כבר במרחק יריקה מהכותל המערבי? אתה לא תלך להתפלל בכותל המערבי? אז זה פשוט. עכשיו, כשאתה הולך לכותל, שכינה תמיד נמצאת שם. אבל כשאתה הולך לחברון, או לרשבי, או לרבי מאיר, ואתה מתפלל שם, הרי הנפש לא נמצאת בכלל שם בשבת. היא עולה למעלה. כך כותב הזוהר חדש פעמיים. אז למה באת בכלל לחברון? מערת המכפלה או מערת הנטיפים, לכאורה אותו דבר. אז למה באת לחברון? והוא מתפלל ומבקש, אברהם, תעזור לנו למכור את הבית כבר, לא יכול כבר, שומע סיפורים. אז עכשיו, מה אברהם? איפה אברהם? הוא לא שומע אותך בכלל, חוץ מזה שאסור לבקש בצרכיו בשבת. אבל אמרתי לו, אסור לך לבקש בצרכיו בשבת, מה אתה מבקש למכור את הבית? הוא אומר לי, הרב, זה צורכי שמיים. אמרתי לו, איך צורכי שמיים? הוא אומר לי, אם אני עובר, אז אני עובר דירה, וזה ליד הכולל שלי, אז זה כבר צורכי שמיים, זה לא בשבילי. אמרתי לו, אז הכל כבר צורכי שמיים. סידרת הכל, סדר, תמיד אפשר לסדר את הכל. לאור עולם יוכל מעשיך לשם שמיים. אז זה גם כל צורכי שמיים. איך אמר לי אחד, הוא בנה חדר, עשה אקסטנשן לבית, בנה חדר, אומר לי, זה לכבוד שבת קודש. אמרתי לו, למה? אומר לי, הקדוש ברוך הוא מחזיר לכבוד שבת, אז זה לכבוד שבת קודש. איזה אמה. כן, כן, כן. בכל מקרה, מה שיצא, אז הרעיון כאן, שלכאורה זה אותו דבר, אז מה יש לי ללכת למערת המכפלה להתפלל? הרי הנפשות לא נמצאות שם, וחייב להגיד שההבדל היחיד שיש בזה, זה המקום גורם.
יש השראת שכינה בקברות צדיקים. נכון שאברהם לא נמצא שם ולא יצחק ובטח לא האדם הראשון וכולי, הם לא נמצאים שם, וגם אצל הרשב"י וגם אצל רבי מאיר בטבריה לא נמצאים שם, אבל סוף סוף המקום גורם, יש השראת שכינה במקום, ולכן באים מתפללים, וזה גם חוויה להיכנס למערת המכפלה, להיכנס לרשב"י. אז נכון שהוא לא נמצא שם, לכן אני אומר, אולי כדאי לא מיד אחרי שבת לקפל את הפקלאות ולברוח, אתה כבר נמצא בחברון, אז אחרי ההבדלה הנשמות גם ככה יורדות למטה, אז עכשיו אתה יכול להתפלל אליהם, תבקש מהם. יש שאלה אם הם יורדות מיד אחרי שבת או אחרי חצות, כי משאר הכוונות בדף סמך מוכח שעד אחרי חצות לילה עדיין יש הערת שבת, ולכן מי שהולך לישון לפני לא עושה וידוי. אז אתה רואה שיש עדיין הערת שבת, אז אולי הם חוזרים אחרי חצות או חוזרים מיד שיוצאת שבת, אין לי מושג, אני לא יודע, אין בידי להכריע. אבל בכל מקרה, כדאי, מוצאי שבת, ללכת להתפלל שם. אז יהיה איך שיהיה, אולי צריך לחלק בין נפש, רוח, נשמה, והנפש של אברהם אבינו, קשה לומר שהנפש נמצאת בגיהינם, כי היא נמצאת בקבר שלו. שם היא נמצאת, שאנשים באים להתפלל. אז היא נמצאת, שומעת את התפילות שם. אתה תגיד שהנפש של אברהם אבינו נמצאת בגיהינם, והיא זאת שמצילה את האנשים, אז מי נמצא בקבר? טוב, תגיד, לא. זה הנפש דנפש, וזה הרוח דנפש. או, אז עכשיו אתה כבר פוליטיקאי. כל התכנסת לחילוקים וחילוקי חילוקים, לא נצא מזה. וגם אלה דברים עזועים באוויר, ולא, אנחנו לא לומדים תורה בצורה כזאת. ולכן הכי רע, הכי הגיוני, אברהם אבינו בגן עדן, ומי שנמצא למטה זה מידת החסד שנקראת אברהם אבינו והיא מצילה. ככה נראה אצלי פשוט וברור. ככה נראה לי ברור. אצל אליהו הנביא זה דין יוצא מהכלל שלא מלמד על הכלל, ולכן אצל אליהו הנביא הוא עצמו כל הנרן כנראה צריך לומר, הוא יורד למטה והוא מפסיד את התענוגים שיש בגן עדן, כי זה העונש שלו. מכאן תמנו, אם כבר דיברנו על ברסלב, מכאן תמנו שבאמת זה תימה גדולה, איך יכול להיות שאמר אני ארד ואני אוציא אותו מגיהינם ואני אמשוך את הפאות שלו, כי אין לזה שום תקדים, שום תקדים. כי מה שאנחנו הבאנו תקדימים שכן היו צדיקים שהוציאו רשעים מגיהינם, זה היה הצדיקים שהוציאו רשעים מגיהינם בהיותם מתים. וכשהם מתו על הדרך שעברו לגן עדן, משכו את הרשעים. זוכרים? עשיתי לכם שיעור על זה. בדרך לגן עדן משכו. הוא הדין עם רבי מאיר, שהציל את אלישם בן אבויה, נכון? הכניס אותו לגיהינם, ואמר רבי יוחנן, גבורה למקלעי, לרבה, מה זה גבורה? לשרוף את הרב שלו, מתי ימות ופסיק קברה, קוטרה מקברה דרך אל? מת, והעלה אותו לגן עדן. אבל רק יש שהוא מת! זה היה בדיוק בזמן שהוא מת, אז בדרך לגן עדן תפס אותו והרים אותו. אבל אין לזה שום תקדים בשום ספר של חז"ל עד היום למה שאני למדתי ועברתי על עשרות ספרים ולא ראיתי תקדים לזה. שמישהו מגן עדן יצא, ירד לגיהינם ויוציא אותך מגיהינם, ימשוך אותך מהפאות או לא מהפאות, זה לא ראיתי תקדים. אז מי שבאמת רוצה לחדש לי, אני אשמח כמובן מתלמידה יותר מכולם ואולי הוא ייבנה גם אנוכי, צריך להביא ראיות, צריך להביא ראיות, ולא כל מה שכתוב בספר זה כתוב בספר, יש דברים שהנייר סובל את הכל. לא מעביר ביקורות, חס ושלום, עוד הפעם, אוהב את כולם, דרך לימוד, אנחנו לומדים, לומדים. כשבן אדם מת והוא הולך ומציל רשעים מגיהינם, זה יש לזה המון תקדימים. אבל בן אדם שנמצא כבר בגן עדן, עכשיו הוא אומר, אתה יודע מה, אני בגן עדן, אני הולך להוציא את המאמינים שלי, את החסידים שלי, והוא יפסיד את התענוגים של גן עדן, וילך ויוציא אותם מגיהינם, לא יודע מאיפה יש לזה יסוד, לא יודע. מגן עדן הוא פועל, תקשר אליו בטלפון, מה זאת אומרת? אבל הוא אמר, קודם כל זה לא מובא בליקוטי מוהר"ן, זה מובא אני חושב בשיחות, שיחות הר"ן, אני חושב ששמה. הבאתי את הכל בשו"ת שלי, חלק ד' סימן מ"ט בחושן משפט, שמה בסוף. ושמה הבאתי שהוא בשיחות הר"ן, והוא אמר, אני אפעל בשבילו, אפילו אם אצטרך להוציא אותו מהפאות. הוא יוציא אותו מהפאות. בסדר, אז תכתוב לנו את זה, את החידוש הזה. לא יודע, לא יודע רבותיי, אנחנו אוהבים את כולם, עוד הפעם, אל תנסו לעשות אותי עכשיו מטרה שאני יוצא נגד, לא יוצא נגד אף אחד. אבל תוראי וללמוד אני רוצה. איפה יש לזה ראייה? תראו לנו, אנחנו נשמח ללמוד. עד רבה, אני אכניס את זה לספר שלי. זה עוד לא יצא הספר. שיצא הספר הזה, נוכל להכניס את זה, וגם בספר החדש, מעשה מרכבה, כתבתי לתמוע שלא מצינו לזה תקדים, שמישהו שכבר נמצא בגן, אתם רואים באיזה פיתולים אנחנו, על אליהו הנביא שנענש,
ויוצא לכל ברית מילה, ואברהם, מה הוא עושה בגיהינם, ואשר, מה הוא הולך להוציא אסירים, ואתה רואה שמתפלפלים. אז איפה יש ראייה ותקדים למישהו שכבר בגן עדן, וייצא ויציל דברים שהם קשים מאוד לפי הפשט? צריך לעיין, מה יש? נעיין. אם יש תשובות, תביאו לי ראיות מחזל. לא תביאו לי מהספרים של החסידות הזאת. אין מביאים ראייה מתוך מיני ובה. צריך להביא ראייה מהזוהר, מהארי, מהרשש, מהרמק, מהמרחו, רבי חיים ויטל, מכל הספרים שיש הקדמות ותקדימים שצדיקים יורדים מגן עדן, יורדים לגיהינם להציל, אז נוכל להאמין לשמועה. בכל מקרה, מה? אברהם אבינו מציל. טוב, יפה. אז תשמע את כל השיעור עכשיו מההתחלה. עכשיו, עד כאן משמע שמי נמשך את העורלה שלו? מי שבא על גויה. אז היה דומה בעיניי, ככה היה דומה בעיניי, שכשהוא היה עם הגויה, איכשהו יצא מהגויה, אז העורלה שלו נמשכה. זאת אומרת, עוד בחיים חיותו העורלה שלו נמשכה. רק זה העורלה הרוחנית שלו נמשכה, והעורלה הגשמית שלו היא הוסרה מעליו. אבל הוא הראל. ולכן בא עליו צרות, ולכן הוא לא מקבל שפע, ולכן, כי הוא הראל. מה הראל? אבל אתה רואה עינייך הראש? הבשר חתוך, אבל העורלה הרוחנית, ברגע שהוא בא על הגויה, יש מציאות להחזיר את העורלה. ככה משמע, ככה היה דומה בעיניי, תכף נראה אם זה נכון, אבל ככה היה דומה בעיניי, והיה נראה בעיניי ברור שזה יכול להיות ככה, זה לא out of the blue, כי למה הוא לא מקבל שפע? למה מי שבא על הגויה? עשינו פה שיעורים ארוכים על מי שבא על הגויה. אמרנו קראת מדבריהם, וזה קראת חמור, ודיברנו על זה בעריכות גדולה. למה? כי העורלה שלו נמשכת. עכשיו איזה עורלה? העורלה הרוחנית, הגוף הוא גוף. מה נעשה? לאדם עכשיו שפגם בעיניים שלו, ואמרנו שהוא יחזור בגלגול בעיוור. מה, בגלגול הזה העיניים שלו נדפקו? לא, הוא רואה רגיל. אחרי זה הוא יחזור בגלגול, כיוון שהוא הרס את העיניים הרוחניות שלו. גם הברית מילה אותו דבר. הברית מילה, האורלה נמשכה, והאורלה, כיוון שנמשכה האורלה, בעיניים אתה לא רואה את זה. האורלה, הבשר ירד, אין בשר, אין אורלה. אבל האורלה הרוחנית נמצאת שם. ככה היה דומה בעיניי. בכל מקרה, מה שמעניין זה מה שמצאתי בזוהר, שהזוהר כותב ש, בוא נראה לכם את הלשון שלו רגע, כי זה מאוד חשוב הלשון שלו, שהוא כותב ככה. אז קודם כל מדרש, הקדמתי את המאוחר, בשביל זה קצת התבלבלו הדברים, אבל אם נכנסתי ללינק הזה אז בואו תקשיבו טוב. מדרש תנחומה, פרשת צוות י' ד' תזריע עוד ה'. ככה אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא שם שמו בישראל כדי שיכנסו בגן עדן, ומה השם ששם עליהם כדי שיכנסו לגן עדן? איזה שם יש לנו על הגוף? שדי. שין באף, אתה רואה האף שלנו יש פה שין, זה שין, והדלת ביד, תמשוך את היד, הנה יש לך עם הצ'ופצ'יק של הכתף, יש לך דלת, אתה בעצמך עוד דלת, והיוד זה בברית מילה שלו. זה העורלה, כשמסירים אותה מתגלה האות יוד, ואז משד נהיה שדי. הגויים אין להם יוד, ולכן הם נקראים שד. אבל היהודים מתגלה השם יוד באתרה, ואז שדי. לפיכך, בעת שישראל הולך לבית עולמו, יש מלאך ממונה בגן עדן שלוקח לכל בר ישראל, שהוא מעול, הוא מביאו בגן עדן. ושאינם מעולים, אף על פי ששני אותיות יש בהם משם שדי, שזה שין ודלד, איי, אבל נכנס לשם ולא יוצא, וממשיך המדרש, תקשיבו טוב ללשון. וכשישראל שהוא מעול ועובד עבודה זרה, או כופר ופושע, תראה, הוא לא דיבר על בעל הגויה. מהגמרא משמע רק מי שבא על הגויה. אבל תקשיבו טוב ללשון פה, כשישראל שהוא מעול ועובד עבודה זרה והוא כופר ופושע והולך להיכנס לגן עדן, הקדוש ברוך הוא מצווה למלאך ומושך אורלתו ועושה אורלתו כמו שלא היה מעול מעולם, כדי שלא ייכנס לגן עדן וישאר בגיהינם ולא יבוא אברהם ויציל אותו. אז קודם כל החידוש בדברי המדרש, שלא רק הבעל הגויה נמשך את אורלתו, אלא כל מי שכופר ופושע נמשך את אורלתו. זה החידוש. איך כופר ופושע אמור להיכנס לגן עדן? לא, אז כדי שהוא לא ייכנס לגן עדן, הוא יישאר בגיהינם. כל מה שהוא היה בכיוון לגן עדן.
כן, הרעיון כאן שבגלל שהוא יהודי, אז היה אב אמינא, והוא כופר ופושע, אז על ידי זה שהוא נמשך את עורלתו, אתה רואה קודם כל מכאן שלא רק, כמו שאומרת הגמרא, הבעל הגויה נמשך את עורלתו, אלא גם כופר, פושע, עובד עבודה זרה, גם הוא בא נמשך את עורלתו. עכשיו, מהלשון כאן מוכח שזה לא כמו שרציתי לומר. כי אני רציתי לומר שעוד בחיים חיותו העורלה שלו נמשכת, רק אנחנו לא רואים אותה. והבאתי לזה הקדמות מדברי רבותינו, זה לא המצאה שלי. אבל מכאן זה ניכר שלא, למה? כי מה אומר המדרש? והולך להיכנס לגן עדן, הקדוש ברוך הוא מצווה למלאך ומושך עורלתו. משמע עד עכשיו העורלה שלו הייתה בסדר, לא היה לו עורלה. מעכשיו מושך עורלתו, לא בחיים חיותו עוד נמשכה עורלתו. אז זה לא כמו שאני אמרתי. מה? אתה רוצה לחלק, להגיד שבעל הגויה כן נמשך את עורלתו בחיים חיותו, אבל בעובד עבודה זרה וכופר ופושע לא נמשך את עורלתו, ולכן צריך, טוב, זה הברקה, נכתוב את זה בספר בלי נדר. אז הנה, היה לנו כאן חידוש, מה לכתוב? רבי אופיר, או לכתוב אחד מתלמידיי היושב לפניי? טוב, בכל מקרה זה באמת חידוש יפה, יכול להיות שבאמת יש לחלק. הבעל הגויה נמשך את עורלתו עוד בחיים חיותו, אבל אדם שהוא כופר עבודה זרה וזה, צריך להצוות למלאך שימשך עורלתו. יהיה איך שיהיה, למדנו מכאן שהמשיכת העורלה היא בכל מקרה לכל עבודה זרה, כפירה, פשיעה, ולאו דווקא הבעל הגויה. אז זה, לפי זה מה שאומרת הגמרא הבעל הגויה, זה לאו דווקא רק זה. ברור? מה? מה אותו דבר? נכון, כי אתה מביא את הרמק, נכון. כי הרמק כותב שהבעל הגויה, ברגע שהוא קורע להזדקק אליה, הוא כאילו השתחווה לצלם. אז זה דומה. אבל סוף סוף, זה יערוס לנו את החידוש הזה, אז אני מעדיף בלי הרמק. לא חייב להגיד לך את הרמק. עכשיו אני רוצה לשאול, ובואו קצת, תכנסו איתי קצת לחקירה, כי זו חקירה מעניינת מאוד. עד כאן דיברנו על העונש של מי שבא על הגויה, מי בא העונש שלו מהבא על הגויה, לא עולה מגיינם, נמשך את עורלתו, חוץ מהצרות שהוא יקבל בחיים חיותו, והקראת מדי רבנן, שהוא קראת יותר חמור מדי אורייתא, רחנו, תחנו. עכשיו, מה השכר של מי שלא בא על הגויה? כותב זוהר פנחס, דף רשות ג' עמוד א', כל מן דזכי והתקף בשכינתה. בדרך כלל, תלוי בקונטקסט, מה זה התקף בשכינתה. התחזק בשכינה, כנראה התחזק לקחת יהודיה, שהיא בחינת שכינה. דלא משקרי באות קדישה כגון בת אל נחר, לא נזדקק באל נחר, היינו זאת היא לילי, כי בשעה שהוא מזדקק עם הגויה, כל הזרע שיצא ממנו שהוא ניצוצות קדושה, הוא העביר לסיטרה אחרה, ואז הוא נתן את זה ללילי. והיא זאת שמתגדלת ונהיה צרות בעולם. כל מנדנה תרגר ממאהי, מי ששומר עצמו שלא יזרוק את הניצוצות קדושה בתוך הקליפה, יתקשר בה ישכינתה. למה? הוא שמר על השכינה, השכינה תשמור אותו. ככה אומר שמה הזוהר, הוא שמר עליה, היא תשמור אותו. מתי היא תשמור אותו? כשהוא ירצה להיכנס לגיהנם, כשהוא יצטרך להיכנס לגיהנם, היא תשמור אותו ותציל אותו. הבנתם את העניין? פשוט. מי שלא בא על הגויה מקבל צריך. עכשיו אני שואל, וזו חקירה שמתקתקת בו בשנים הרבה. לא מצאתי הרבה דיבור בה. עוד פעם, אם תמצאו תגידו לי. לא מכיר הרבה דיבור, אבל זו שאלה. כשהזוהר כתב שמי שלא יבוא על הגויה, שכינה תהיה עליו. באיזה אופן מדובר? אני בחיים, ברוך השם, משתבח שמו שגם לא יהיה, אף פעם לא היה לי מציאות של לבוא על הגויה. אז אם לא היה לי מציאות בחיים, לא ראיתי גויה, לא מדבר איתם, אני בורח מהם, לא, אף פעם לא היה לי אינטראקציה, לא היה מציאות. אז עליי תשרה שכינה? או שרק אם היה מציאות כמו יוסף הצדיק, שבא אשת פוטיפר והוא ברח ממנה בזכות הבריחה, אז תשרה עליו השכינה. באיזה אופן מקבלים שכר על מצוות לא תעשה? אני עכשיו, בחיים לא היה לי אהבה מן לאכול חזיר,
לא רוצה, למרות ששמעתי שחזיר בריא, ובגלל זה אוכלים את זה בבוקר, למה הם אוכלים חזיר בבוקר, בייקן, למה זה קל, זה בשר מתעכל מהר, בשר שלה הכי הרבה מחלות יש בו. אבל נגיד, הכי הרבה מחלות יש בחזיר. אבל נגיד, אף פעם לא היה לי אבא אמינה, אני אוכל, אני לא אוכל, וואי, אני מת מרעב, טוב, יאללה, נו, ממחר נתחיל את התשובה, נו, לא היה... לא היה אבא אמינה כזו. אז כשאני אגיע לעולם הבא, אני אקבל שכר על זה שלא אכלתי חזיר או לא? לא. או רק אם היה מצב ומציאות שאני אוכל חזיר, ואני לא נוגע. ועכשיו שברתי את עצמי וקפיתי את היצר כי השם אמר, אז אני מקבל שכר על זה. באיזה אופן? שכר יהיה שכר יהיה שכר יהיה. אתם זורקים פה כאילו מה 1-2-X, אין בעיה. רבותיי, רבותיי, בתורת כהנים פרק חס, רבי אליעזר בן עזריה אומר, מניין שלא יאמר אדם אי אפשי ללבוש שעטנז, אי אפשי לאכול חזיר, אי אפשי לבוא על הערווה, מניין שלא יגיד את זה? תלמוד לא אמר, אלא יאמר, איפשי ואיפשי, ומה עשה שאבי שבשמיים גזר עליי? עכשיו אני שואל מפה, מהמאמר הזה, לא יגיד איפשי, אלא יגיד איפשי. מהמאמר הזה, ממשיך המאמר הזה, ואומר, תלמוד לא אמר, מניין של, בקיצור, מניין שלא יאמר לא רוצה, אלא יגיד אני כן רוצה, רק מה אני אעשה שהשם אמר לא, מניין? תלמוד לא אמר, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, שתהא הבדלתכם מהם לשמי ולא מדעת עצמכם. נמצא פורש מן העבירה ומקבל עליו עול מלכות שמיים. עכשיו, קודם כל בהכרח שהפרישה צריכה להיות לשמו. לא שפרשת כי פחדת ממשהו אחר. זה פשוט, זה מי דיבר על זה בכלל, זה פשוט. אם אדם עכשיו פורש כי הוא לא רוצה לאכול חזיר, כי זה לא בריא, כי זה לא טוב, כי הוא לא מרגיע, זה הוא לא מקבל על זה שכר, הוא לא יקבל על זה שכר, הוא צריך לקבל שכר כי השם אמר שלא. אם עכשיו הוא לא בא על הערווה, לא בגלל שחבר שלה יתפוס אותי, ומה יהיה, ואיך ככה, ומה אחרי זה, והיריון, ולא היריון, וילדים, ולך תשמע, ולך תצא, ותבוא עליי, הוא לא יקבל על זה שכר. הוא מקבל שכר רק אם השם אמר לו לא, והוא פורש בגלל שהשם אמר לו. כי ככה כתוב, שתהא הבדלתכם מהם לשמי ולא מדעת עצמכם. לא בגלל שאתם רציתם לפרוש, אלא כי אני אמרתי. וככה מוכח מהגמרא ביום הפיבה וברמבה מלכות תשובה בפרק ב' הלכה א'. איזה תשובה גמורה? זה שבא לידו דבר עבירה ופרש ממנה ולא עשה מפני התשובה ולא מהיראה או מהכישלון. אז זה פשוט וברור שצריך לפרוש לשמו. עכשיו השאלה היא יותר. כשהוא אומר כאן, מה הוא אומר כאן? הוא אומר מניין שלא יגיד אני לא רוצה לאכול חזיר, אני לא רוצה ללבוש שעטנז, אני לא רוצה לבוא על הערווה, אלא יאמר אני רוצה, אבל מה אני אעשה שהשם גזר עליי? תלמוד לומר אבדיל אתכם מן העמים, נמצא פורש מן העבירה ומקבל עליה שכר. מכאן מוכח מה? שרק אם בא לידו ניסיון או אפילו לא בא לידו ניסיון הוא מקבל על זה שכר? תראה מה הוא אומר אבל, שלא יגיד אדם אני לא רוצה לאכול חזיר, יגיד אני רוצה לאכול חזיר. אז משמע מכאן שהוא צריך לרצות, ורק אם הוא רוצה ופורש כי השם אמר לא, אז ממילא הוא יקבל על זה שכר, זאת אומרת צריך שיהיה כאן רצון. אבל אני, קודם כל עד כאן, אני הולך לבנות, אבל עד כאן, הבנתם את זה? הוא אומר מניין שלא יגיד אני לא רוצה לאכול חזיר, אלא תגיד אני רוצה לאכול חזיר. תלמוד לומר ואבדיל אתכם וכו', תפרוש כי השם אמר ותקבל על זה שכר. משמע מכאן שצריך לרצות, ואם לא היה רצון הוא לא מקבל שכר. אז ממילא אם אני לא רציתי, לא היה לי אב האמינה לבוא על הגויה, אני לא אקבל על זה שכר. ולפי הזוהר פנחס לא מקבל שכר ששכינה תשרה עליי. על מה תקבל שכר? השכר לכאורה צריך לבוא על איזו התמודדות של ניסיון. לא היה כאן שום התמודדות. מה, סתם ככה הקדוש ברוך הוא מחלק ממתקים?
ככה אמר אל תעשה זה ואל תעשה זה, ואם לא, בכלל לא היה לי אבא אמינה לעשות את זה, בחיים לא בא לי חזיר, בחיים לא בא לי גויה, בחיים לא רציתי, לא היה לי שום אבא אמינה. סתם אתה תקבל את זה שכר ככה ממתקים? לכאורה מהתורת כהנים מוכח שצריך לרצות. אל תגיד אני לא רוצה, אלא תגיד אני רוצה. אבל מה אני אעשה שהשם אמר לי? תלמוד לא אמר, אבדיל אתכם, נמצא פורש מהעבירה, היינו פורש מהרצון שלו. הוא לא רוצה את זה עכשיו, הוא רצה את זה. תלמוד לא אמר, תרצה, תרצה. ירצה את זה, יפרוש כאב שם אמר לו, ויקבל שכר. הוא משמע לי שדווקא כשיש רצון, מקבל שכר. מה? רגע, רגע, לאט. מה אתה שואל? ברגע שהוא רוצה, והוא רוצה, אז על זה הוא יקבל שכר, שהוא הפך, הלך נגד הרצון שלו. לא חייב שיהיה ניסיון בפועל עכשיו למסעדה של חזיר, מסעדה של נבלות וטרפות, תשב שם, תריח, תריחות. אך, איזה שטבח שמו אמר אסור. אבחן לא אמר את זה. ככה משמע. עכשיו, אני חושב שההבנה הזאת עקומה ביותר. איך אפשר להגיד לי לרצות מה שהשם אמר לא לרצות, כדי שאני אקבל על זה שכר? נראה לי זה עקום ביותר, זה פשוט לא מתיישב על הלב. מה, אני צריך לרצות ללכת עם גויה בשביל שאני אקבל שכר, לא ללכת אל גויה? אני צריך לעורר את הרצון שלי לעשות נגד רצון התורה כדי שאני אקבל על זה שכר? זה כל כך לא מתיישב על הלב. אז מה כתוב כאן? מה כתוב כאן? הבנתם קודם כל את השאלה שלי? אמרנו עוד הפעם, אתם נראים לי תוהים ובוהים. אז עוד הפעם. בונה, אני לא ישנתי 24 שעות, לא אתם, אז תתעוררו, אני חזרתי מטיסה. אולי גם אתם חזרתם, לא יודע מאיזה טיסה. תקשיבו טוב, עוד הפעם. הייתה שאלה כאן, זה שאלה יסודית על כל הקבלת שכר של מצוות לא תעשה. איך הגענו אליה? מהשכר של הזוהר רשיות ג' פנחס שאומר שמי שלא בא על הגויה, שכינה עליו. שאלה שלי הייתה, אני בחיים לא באתי על הגויה, אין לי שום אינטראקציה איתה, לא היה לי ניסיון איתה. האם אני יקבל, האם היא תשרה עליי שכינה גם שלא בא לי שום ניסיון? זה היה השאלה. והוא עדין לכל העבירות. לא תאכל חזיר, לא תקלל נשיא בעמך, לא, כל הלאווים. האם כשאני מגיע למעלה לבית דין העליון, קבל שכר, כך, לא. אבל לא הזמנתי, בכלל לא היה לי אבא אמינה. האם על זה אני מקבל שכר? או שרק אם היה לי ניסיון אני מקבל שכר? זה היה השאלה. התחבדתי בזה, עד שהבריק לי השם רעיון להביא ראיה מהתורת כהנים. ומהתורת כהנים משמע שרק אם יש רצון ואתה עושה הפך הרצון, אתה תקבל שכר. אל תגיד אני לא רוצה, תגיד אני רוצה. ותבדיל את עצמך מהרצון הזה ומקבל שכר. ככה עולה מפורש מהתורת כהנים. זה לא איזה דקדוק עזוי וקלוש וחלוש ורחוק. ככה משמע לעדיה מהתורת כהנים. רק הרצון לך נגדו ואז תקבל. ולפי זה לכאורה משמע שאני צריך לרצות להבים. אני צריך לרצות. רק מה? תגיד, מה אני אעשה שהקדוש ברוך הוא אמר לי לא? אני אומר, אם זה ככה אתה מבין את זה, זה עקום. למה לא יכול להיות שהשם ירצה שאני ארצה לאכול חזיר, שאני ארצה ללכת עם הגויה, שאני ארצה בר מינן, משכב זכור. לא יכול להיות שהשם ירצה שאני ארצה את הדברים האלה, כדי שאני ארצה ואלך נגד הרצון שלי. אני גם, באוטומטית אני ההפך זה. זה לא הגיוני. מה, תרצה לאכול ג'וקים. בוא, נביא לך עכשיו ג'וקים, נעשה לך מוקפץ. בוא, תראה איזה דווקא טעים. אתה לא, אתה סולד מהם. אז מה הרעיון? אתה תרצה ותלך נגד זה? אני לא רוצה את זה בכלל. על מי אתה עובד? לא, אני רוצה את זה. בשביל לקבל שכר לא, זה לא מתקבל. לכן פשוט וברור אצלי שככה צריך להבין את התורת כהנים. אם כבר אתה רוצה, אז תגיד, אני רוצה. אל תגיד, תלך נגד הרצון שלך. תגיד, זה לא בריא, לא כדאי לי לבוא עליה, לא כדאי... אתה כבר רוצה, אתה כבר שם, כבר בא לך, כבר בתאוות שלך זה נמצא, אתה בילד אין, נולדת איתם, וכבר אתה רוצה, ועכשיו אתה אומר, אני לא אעשה את זה כי השם אמר, אז יקבל שכר. אבל לא שאתה צריך לרצות. ולפי זה, אם לא היה רצון, אין שכר. הבנתם את זה? מתיישב לכם על הלב?
טוב רבותיי, בסדר, אני שומע, אני שומע. בכל מקרה, היה ברור בעיניי, היה ברור בעיניי שדווקא אם אתה רוצה, אז אל תגיד אני לא רוצה כי זה לא בריא. אל תגיד, אתה יודע מה? העבירה הזאת בעריות, כי העריות זה יותר קשור אלינו. כי העריות כולם מתאבים לזה. אבל נבלות וטרפות, נו. אבל העריות זה משהו אש בבן אדם. אז כל אחד יש לו פה את היצר הרע שלו. כל אחד לא צריך להגיד לך, עכשיו תחשוב, אתה בדיוק קולה לך בחצי רגע, היצר הרע שלך. אל תגיד, אני לא עושה את זה כי לא כדאי, כי לא בריא, כי לא נכון, כי זה לא זה. תגיד, אני רוצה. לא צריך להגיד בפה מלא להתחיל להכריז בחוצות אשקלון. אבל תגיד, אני רוצה. רק מה, השם אמר. אבל אתה לא צריך לרצות כדי לרצות את זה. רק אם זה בא לך, אתה מקבל על זה שכר. לפי זה, אם אתה לא רוצה, בוא ניקח את הדבר הכי מסריד בעולם, שזה משקף זכור, ואתה לא רוצה את זה, ובחיים לא היה לך אהבה אמינה לזה, אין שכר. ככה משמע בפשטות, ואני חושב שהכל מתיישב טוב. ולפי זה, מי שלא היה לו אינטראקציה אף פעם לבוא על הגויה, אז ממילא הוא לא יקבל על זה שכר. ולכן, אם זה גויה, אז מה יש בזה? תגיד, הייתי רוצה ללכת עם גויה, מה יש בזה? רק מה? קדוש ברוך הוא אמר, אסור תקבל על זה שכר. ככה משמע מההבנות שלנו פה. ככה משמע מההבנות. אבל אם לא היה לך אהבה אמינה ללכת עם זכר, אתה לא תקבל על זה שכר. ברור? ברור? לפי זה, טוב מאוד שקדוש ברוך הוא מזכה אותנו שכן לקבל שכר. ככה רציתי לומר בפלפול בראשית ההשקפה, בכל השכר הזה של מצוות לא תעשה, איך דנים בשמיים, איך מקבלים? על עשה זה קל מאוד, מה שהבאת תקבל, על לא תעשה איך נותנים שכר. לא גמרתי. לא חשבת שנסיים את השיעור בלי להזכיר אותו, נכון? אז תחכה עוד דקה. אז יש את רבי חנינה בן הקשה אומר, שרצה כזה שברוך הוא לזכות את ישראל, מסכת מכות חף ג' עמוד ב', לפיכך ריבה להם תורה ומצוות. רשי שמה כותב דבר שבעיניי הוא חידוש מסעיר. בוא תשמע מה רשי כותב. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, רשי, כדי שיהיו מקבלים שכר במה שמונעים עצמם מן העבירות, לפיכך הרבה להם הקדוש ברוך הוא שלא היה צריך לצוות על כמה מצוות וכמה הזהרות בתורה, כמו שקצים ונבלות, שאין לך אדם שאינו קץ בהם. אז למה ציווה? אלא כדי שיהיו, כדי שיקבלו שכר על שפורשים מהם. משמע פה, מרשי לעדיה, קבל שכר גם בלי ניסיון. שלא כמו תורת כהנים, גם בלי לרצות. למה? נותן, בעל הבית נותן. אבל חובה לומר, וזה שכל ישר, שאם אני פרשתי מהגויה, יהיה לי יותר שכר. זאת אומרת, אם עכשיו מקבלים שכר על כל הלווים בשמיים לפי רשי, ככה חופשי, אתה מקבל, כדי להרבות להם שכר, אבל אם אני מאוד רציתי איזה לב אחד, ואני שברתי את עצמי והתמודדתי איתו ולא עברתי עליו כל החיים, אני אקבל יותר מאשר אחד שלו. אז זה ברור, זה פשוט. אבל מרשי משמע שלא כמו התורת כהנים שצריך רצון כדי לקבל שכר, מרשי אפילו בלי רצון. איפה הרי היה מרשי? כי הוא אומר, מה פתאום התורה מצווה על נבלות וטרפות שאדם קץ בהם? על שקצים ורמסים, על ג'וקים ונמלים שאדם קץ בהם? אלא כדי לתת שכר לישראל, אפילו בלי רצון. אז אולי זה מחלוקת בין התורת כהנים לרשי? לא ראיתי פלפול בזה, ובאמת, באמת לשון שבועה. אבל חיפשתי במה שכמסת הזמן, ולא מצאתי פלפול בפוסקים. איך מקבלים שכר בעולם הבא על, לא, על לווים? מי שיודע מקור שיגיד לי, כדי שאני אוכל לעיין בזה ולפלפל בזה ולהוסיף את זה לספר שלנו. אז בינתיים אני לא מצאתי חוץ משתי המקורות האלה. אבל גם משתי המקורות האלה יצא לנו ככה, הוא גם מעניינת. גם זה יצא מהלך מעניין. כן, זהו. גמרנו עם זה? יופי. עכשיו, בכל מקרה, נחזור לאברהם אבינו, שאברהם אבינו לא מזהה את אותו אחד שבא על הגויה, או לפי המדרש גם, אותו זה שכופר ופושע, הוא לא מזהה כי העורלה שלו נמשכת. כותב רבנו פרץ, מאיפה העורלה שלו נמשכת? דברים שהם רבותינו הראשונים שצריך להבין אותם.
עורלות בנים קטנים שמתו קודם שמלו אותם, נוטלים אותם מהם ומחברים אותם לברית של אותו אחד שבא על הגויה. תימא גדולה, אבל זה רבנו פרץ. אז אנחנו רק, רבנו פרץ היה מהתוספות, מבעלי התוספות, אנחנו רק כתלמידים דנים לרבותינו בקרקע. מה קשור? מה חסר לך? מה הכריח אותו לפרש את זה? שלוקחים את האורלות הקטנות של ילדים שמתו לפני שמלו אותם, מדביקים אותם לאותו אחד שבא על הגויה. מה קשור הם אליו? מה הרעיון? לא יודע. אחרי זה מצאתי בהגאות מימוניות, בהלכות מילה פרק י', פרק א', אות י', שטעם המנהג להסיר אורלת הנפלים בצרור, אדם שחס ושלום ילד שמת לפני שעשו לו ברית מילה, לוקחים אבן או אפילו סכין, חותכים לו את זה שם ליד הקבר שלו לפני שקוברים אותו, וזורקים את האורלה ואת האורלה טומנים לידו, והוא משום תקנת הפושעים, שמובא במדרש בראשית רבה, אז זה כבר חזל, זה לא רבנו פרץ. פרק ממחת, דמעבירים האורלה מן הקטנים שמתו ונותנים אותה על פושעי ישראל. אז קודם כל, הלשון פושעי ישראל מסתדרת לנו עם המדרש שאמר שלאו דווקא על בעל הגויה, אלא הכל פושעי ישראל. אבל אתה רואה שכן, ובית יוסף מביא את זה ביורי דעה, בהלכות מילה, רש סמך ג' אבל מה, צריך להבין את המדרש הזה. מה הרעיון שלוקחים אורלות מילדים קטנים ושמים את זה על פושעי ישראל? מה השמים הילדים הקטנים? אז לא יודע, את האמת אין לי מושג, אין לי הבנה בזה, גם כאן אשמח לשמוע את החידושים שלכם, מה קשור זה לזה, תביאו דברים יפים, אל תביאו לי את כל הדוחקים שלכם, תביאו אותה בשופי, את הדברים עליך תחילה, אז זה באמת שאלה, אולי יש איזה כוח רוחני באורלה, שלא יכול להיות שאורלה מתארכת סתם, זה מציאות רוחנית, לא סתם מציאות רוחנית, אז לוקחים את המציאות הרוחנית מהם, שזה הקליפה שהייתה בהם, שהם מתו בלי אשמה, ומביאים אותה מציאות רוחנית של קליפה על הפושע ישראל. אבל עדיין צריך בזה עיון רב, מה הרעיון שמסתתר מאחורי המאמר הזה, צריך עוד לעיין בזה. מה שמעניין, שנשאלתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ד' יורי דעה סימן ח', באיזה יהודי אחד שאימא שלו הייתה יהודייה ואבא שלו גוי, והתבוללו בחוץ לארץ, ואפילו הוא גדל כמו נוצרי, קריסמיס, טרי, השילוש הקטוש, וכל השטויות שלהם, אב הבן ורוח הקוטג' שלהם, וכל השטויות, לא ידע שהוא יהודי. גדל הילד ויגדל הנער ורוח השם פעם הבא, החליט שהוא מתגייר, הוא כבר יהודי, הרי כבר הוכחתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחושן משפט חלק ב' סימן מ"ב, שבין היהודי, יהודייה וגוי, הילד יהודי. אז הבאתי שם את כל האריכות, אז הוא יהודי, הוא רק צריך לעשות ברית מילה. והוא התרגש, בא לכאן לירושלים, נכנס לישיבה, וקבע מועד לברית מילה שלו. שבוע לפני המילה שלו, עברה תאונה קטלנית ונדרס ומת. ולא הספיק לעשות את הברית מילה, קברו אותו בהר המנוחות בירושלים, והאימא כשהגיעה מחוץ לארץ כאן ללוויה שלו, הרב שליווה אותו סיפר לה שעוד שבוע היה צריך לעשות ברית מילה, והיא פרצה בבכי והתרגשות, כנראה עדיין עוד יש איזה שורשים, עוד איזה משהו, והצטערה מאוד, ואמר לה אפשר עדיין למול אותו. אז היא אמרה לו, אבל קברתם אותו, אז הוא אמר, נפתח את הקבר. הם לא ידעו, כן ידעו אם נפתח או לא נפתח, ואז בצר להם פנו אליי, ושאלו אותי האם מותר לפתוח את הקבר של אותו אחד כדי למול אותו. זו הייתה השאלה שנשאלתי שם בחלק השני, ביורי דעה מרכבות ארגמן חלק ד' סימן ח', ואני כתבתי ששתי טעמים יש מעניין למה לא לפתוח קברות. דבר ראשון זה ניבול המת. למה ניבול המת? כי סוף סוף, ברגע שאתה פותח אותו, הכל מסריח, הכל מקליע, הכל מגיל, אז יש כאן עניין של ניבול המת. עכשיו, בעניין של ניבול המת, רק עברו אותו בתוך אותה יממה, מה? אז אין כאן ניבול המת. וגם היה חורף בירושלים. אני לא זוכר אם הוא נקבר בירושלים, בחוץ לארץ, לא זוכר. אבל היה חורף, אני זוכר שהיה חורף. ואם היה חורף, האדמה קיררה אותו, כמו מקרר. אז אין כאן בעיה של ניבול המת, הוא לא הסריח עדיין, הוא עוד לא התנפח. וגם, עוד לא נאכל על ידי התולעים. זהו, בתוך יממה הייתה השאלה. אז אפשר עכשיו לפתוח. ועוד טעם לאיסור פתיחת קברים, זה חרדת הדין. למה? כי הזוהר בזוהר חדש דף צדיק ב' עמוד א' כותב ששלושה ימים ראשונים יש חרדת הדין הכי הרבה.
אז אני אומר, אם אנחנו בתוך אותם שלושה ימים, אז בלאו הכי יש חרדת הדין, אז למה לא לפתוח את הקבר? זאת אומרת, שתי טעמים למה יש לו לפתוח קבר. אחד, ניבול המת, שתיים, חרדת הדין. ניבול המת אין פה כי רק עברו אותו, חרדת הדין בלאו הכי יש פה, אתה בתוך השלושה ימים. אז מה העניין? אז תפתח. ועוד, יש כאן כבוד המת. הפוסקים התירו לפתוח קברים בחוץ לארץ כדי להביא אותם לארץ ישראל. כבוד המת מותר לפתוח קבר. ועוד, שענן סעדה פתח פיך לאילם, שהוא היה רוצה שיעשו לו ברית מילה. ועוד, זה אני חושב הסברה הכי יפה, שמצאתי בשבט הלוי לרב אוזנר חלקי קופי וב, שהוא כותב ש... ממה הפחד? מחרדת הדין שיפתחו לו? יותר חרדת הדין מגיהינם שהוא אברהם יבין, הוא יראה אותו והוא לא מעול. אז ממילא אתה רוצה שיפתחו, יחתכו לו את הברית מילה ואת האורלה כמובן, וממילא אין חרדת הדין. הרי חרדת הדין בלי אורלה יותר קשה מאשר פתיחת הקבר. ולכן אין בעיה, והתארתי. מה שמעניין שפעם שאל אותי איזה אנדרטייקר אחד, איזה קברן אחד, שהוא קבר והטבעת יהלום שלו החליקה לו בתוך הקבר וסגרו את הקבר. קודם כל אמרתי, אתה במצב טוב אם אתה קברן עם טבעת יהלום. האם מותר לפתוח את הקבר בשביל להביא לו את הטבעת יהלום? למעשה, הטבעת יהלום הייתה כל כך יקרה לו שהוא כבר פתח את הקבר, ואחרי זה הוא שאל אם זה היה בסדר או לא. עבדה בישה, בתר דה עבדין מתמלכין, דף ד' בבא בתרא, אחרי שאתה עושה אתה בא שואל. אבל בכל מקרה אמרתי לו שזה נראה לי שזה בסדר. ערוך לשולחן, יורד השין סמך ג' סעיף ח' כותב, כלשהו לצורך המת או לצורך מצווה או הפסד ממון. יהיה מותר לפתוח את הקבר, ואין חשש בפתיחת הקבר להראות אותו לאחרים, או לבדוק את הפרצוף של המת. הרבה פעמים בעגונות צריך לבדוק את הפרצוף, קברו אותו כבר. יש הרבה עניינים של פתיחות הקבר, כבר גם בזה הערכנו ועשינו שיעורים בהזדמנויות שונות. גם הזוהר וגם הירושלמי, אבל הלכה כמו הבבלי שאפשר, אז אין בעיה. כי להלכה אנחנו הולכים כמו הבבלי, ואם הבבלי מתיר, אז הבית דינו של שלמה, רבי שלמה לניאדו, כתב שמפורש שהלכה כמו הבבלי גם נגד הירושלמי והזוהר ביחד. לכן כיוון שזה כך, אז אין בעיה, אז יהיה מותר לכתחילה להביא מתים לחוץ לארץ, אבל לשיטת הזוהר הוא הולך לסבול, הוא הולך לסבול. לא כל כך בטוח מה היה עדיף לו, למה הוא הולך לסבול כבד מאוד עצם זה שיביאו אותו לארץ ישראל. עצם הנסיעה והטיסה מחוץ לארץ וזה שלא קברו אותו מיד, וזה שמקפיאים אותו שמה שלושה ימים, למה שמה צריך שהמושל עלק, הוא יכתוב לך תעודה, וצריך לבדוק שלא עשו פה איזה סקנוניה וסקנדל, ועד שיש לך, גם אם יש לך קשרים זה קשה, אם אין לך, הוא יכול להיות איזה שבוע, עד שמביאים אותו לקבורה. זה היום ונורא מה שהוא סובל בשבוע הזה, וצער עצום ונורא, וגם אחרי, גם אם הביאו אותו צ'יק צ'ק לארץ ישראל, וקברו אותו צ'יק צ'ק, עדיין כל הדינים שיעשו בו, כיוון שפלט נפשו בחקם נוכריה, ובא להיקבר פה בחק השכינה, אז ידונו אותו יותר קשה מאחד שמת פה. ולכן צריך אדם להתפלל עד זיבולה בתרית השלמה, שהוא יקבר בארץ ישראל וימות בארץ ישראל ולא יערה לו שום תקלה. חזק וברוך. מי שרוצה ספרים ודיסקים נמצא אצל אהרון בחוץ, גם ה-USB שלנו נמצא אצלו. חזק וברוך, תזכו למצוות.